היום מצטרפת אלינו מירי יונה עם עוד ועוד עדויות קשות של חטופים ששוחררו מהשבי, עדויות שהן באמת בלתי נתפסות. נכון, אז מאז שהחטופים התחילו לחזור, אנחנו באמת רואים עוד ועוד עדויות שמתחילות לצאת, שמדובר על אלימות פיזית, על הרעבה, על איומים בנשק, כל מיני באמת דברים פשוט מחרידים שאנחנו שומעים מבני המשפחה בעיקר. דודתה של מי השם סיפרה שהיא נותחה על ידי וטרינר שם בעזה. בני משפחתה של דיצה איימן, בת ה-84, שסיפרו שהיא פשוט לא קיבלה את התרופות שהזדקקה להם, וגם היא הורעבה. וגם דודתו של איתן יעלומי, בן ה-12, שהיא סיפרה שהקו אותו שם ואילצו אותו לראות את סרטוני הזוועה של חמאס, בסך הכל ילד בן 12, סרטון שיש אזהרת צפייה לגביו גם לאנשים מבוגרים, אז באמת אנחנו שומעים עוד ועוד עדויות מאוד מאוד קשות מהשבי, וסביר להניח שנשמע עוד הרבה. אבל לצד העדויות האלה, העדויות הקשות האלה, אנחנו רואים גם רגעים קצת יותר מרגשים, יותר שכיף לנו לראות. היום איתי ומאיה רגב, שנחטפו מהמסיבה ברעים, שוחררו בשעה טובה מבית החולים סורוקה. בואו נראה קצת תמונות. לא, עוד אין לנו. טוב, אז אלה התמונות שמתקשרות לסיפור הבא. מצטרפת אלינו אסתר יעלומי, סבתו של הנער בן ה-12, איתן יעלומי, שכאן פוגש את אמו מיד אחרי ששוחרר מהשבי. אבא שלו עד עדיין חטוף ברצועה. אסתר, שלום, מה שלומך? שלום, שלום. שלומי טוב, אבל יהיה עוד יותר טוב. בעזרת השם, העיקר שאת מלאת אמונה. ברור, מאוד, מאוד. זה מה שמחזיק אותי, ואני בטוחה שהכל יהיה בסדר. את עוד נזכיר מחכה לבנך אוהד. כן, אני מחכה כבר 57 ימים. החיים השתנו אז, מהשבעה בחודש. זה היה מאוד מאוד קשה, אבל ב-27 בחודש, קיבלתי בדיוק לפני שבוע בשעה הזאת, קיבלתי את הבשורה שאיתן שלי חוזר הביתה, ואכן חזר, והאושר אין גדול ממנו. ברור לגמרי, אנחנו מתפללים יחד איתך. מה שלום איתן בינתיים? איך הוא מתאושש כבר שבוע בדיוק בבית? בדיוק שבוע בשעה הזאת קיבלנו את ההודעה שהוא מגיע, ובלילה הוא הגיע, ו זה שבוע, שבוע נפלא, שהוא הגיע חלש מאוד, מאוד עצור, מאופק, עצוב, ושבוע שהמשפחה עוטפת אותו וכל הסביבה עוטפת אותו, המצב הולך ומשתפר. יופי, מה הוא מספר לך ככה עד כמה שאת יכולה לשתף אותנו? הוא הגיע רזה מאוד, רזה מאוד מאוד. הוא סיפר, הוא היה מאוד מאוד רעב שם, לא היה מספיק אוכל, והימים הראשונים שהוא היה לבד היו מאוד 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 קשים לו, כי הוא היה לבד, הוא לא היה עם אף אחד. לקחו אותו מהבית, מהמקום הכי בטוח, כשאימא ואבא לצידו והאחיות שלו, ונכנסו אנשים עם רובים לילד בן 12, ולוקחים אותו ואת אימא שלו ואת כולם לוקחים ב איומים. וזה לא פשוט. ממש לא. ואת אומרת שמה שהכי חיכית לו בעולם זה לראות אותו בזרועות אימא, את החיבוק הראשון, כן, מיד שהוא כן, חוזר. כן, זה היה לי מאוד חשוב. כי אני יודעת מה היא עברה. אני יודעת איזה ייסורים היא עברה. כי אימא היא רצתה, היא הצטערה באיזשהו שלב שהיא לא הלכה איתו. והיא ראתה איך לוקחים אותו עם אופנוע, דוהרים קדימה לעבר מקום כל כך נורא. זה היה קשה. אני לא יודעת אם אתם יודעים שהיא הצליחה, מהאופנוע שלה הצליחה לברוח ולהציל אותה ואת הבנות. ואת גם אימא, איך את מצליחה לשמור על אופטימיות כזאת? שתפי אותנו. להגיד לך שלא קשה לי? מאוד קשה לי. אבל אני רוצה להאמין, ואני גם מאמינה שהוא יחזור, ויחזור להיות, ונחזור להיות משפחה כמו שהיינו עד השישה בחודש.
אמן ואמן. בשום שלב איתן לא פוגש את אוהד בשבי, נכון? לא, לא. אני אגיד לך גם למה. כשהם נכנסו אליהם הביתה בברוטליות, ירו לכל עבר, הבית כולו מחורר, אוהד היה מחוץ לממד, והוא יחזיק את הדלת מבחוץ, כי מבפנים היא לא נסגרה, וכשפצעו אותו, הוא עזב את הידית, לקחו רק אותם בעצם, את איתן, את האחיות ואת האימא, ואוהד נשאר בבית. אז הוא נחטף בעצם, לא יחד איתם. אז מן הסתם אני מאמינה שהוא לא היה איתו. איתן לא ראה אותו, בכל מקרה. היה לך רגע לבד עם איתן בשבוע האחרון מאז שהוא חזר? היו לי הרבה רגעים, הייתי צמודה אליו. קודם כל באמצע הלילה הגעתי לשם רק לראות אותו, להרגיע אותו, וגם אני נרגעתי. רק חיבקתי ואהבתי, ואני יודעת שזה היה לו טוב וגם לי. ונתתי לו את ההרגשה שהוא הופך אותי לאדם הכי מאושר בעצם מאותו פה, לידי. ואכן כך. מה שהוא צריך להגיד, הוא יגיד לאמא שלו, ובבוא הזמן נדע. אני יודעת שיהיה קשה לי לשמוע, מאוד, אבל זהו, זה נעשה. וכמו שאמרתי קודם, עכשיו נאמין שגם אוהד שלנו, אוהד שלי, בני האהוב, יחזור. ואתה יודע מה? או אתם יודעים מה? מי שיחזיר לי אותם, אותו, זה הצבא שלנו. אין על הצבא, אין על המדינה. אני מאמינה שהם עושים את הכל בשביל להחזיר אותו. ואין עלייך, סבתא אסתר. חבקי את איתן, אנחנו נתפלל יחד איתך כמובן. מכל הלב. אתה עוד לא יודע כמה אני אפנק אותו. הוא ביקש אוכל מסוים, כבר יש לי רשימה, והכל אני אחים. נו, ברור. שתפי אותנו. ברור. מה הוא ביקש? טבית וקובה. טבית וקובה, יפה. אז תבלו ביחד עם הרבה שמחה ואושר ותקווה, ותודה רבה ששיתפת אותנו. תודה רבה, שרון ומגי. תודה, ושיהיו לנו בשורות טובות, ואינשאללה בפעם הבאה אני אספר שהלב חזר להיות לב שלם ואדום ויפה, מלא מלא באושר. אמן, אמן. אמן.